יש לכם דפים על ה... זה נקרא אחותי, ביתי. אמי, היחס בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אבל יש ביטוי שאשתו כגופו, שקודשא בריך הוא ואורייתא לישראל, חד הוא ממש, וזה בעל כאשתו, שאישי כביכול הקדוש ברוך הוא מתחתן עם עם ישראל. והדימוי הזה זה לא סתם איזשהו משל בנביאים, זה משהו שמעוגן בהרבה סמליות, שכל מתן תורה זה בעצם טקס של נישואים. התשפץ אומר, אחוז כלל זה בידיך, שכל מה שיש לנו מנהגי הנישואים הם בעצם מנהגי הם בעצם לקוחים ממתן תורה. אם זה כל ששומעים את הקולות שמזמור דוד, אבל השם מנהג אלים, אבל השם כבר, כל השם בכוח, כל השם באדר, שבעה קולות כנגד שבעת הקולות שיש לנו בישמע ברי יהודה וחוצות כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. יש את הדימוי שמנהגים שמחזיקים את הלפידים של אש, יש את המוזיקה שהקולות שהחתן יורד, יש אפילו הגאונים מביאים, אפשר להביא את זה, שהמושג ששוברים את הכוס, זה ככה הגאונים אומרים. אנחנו רגילים להגיד ששבירת הכוס, יש לנו דבר תורה לשבע ברכות, שלושה פשטים, למה שוברים את הכוס בנישואין. פשט הרגיל, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, אתה מלא את ירושלים על ראש שמחתנו, לכן אתה שובר את הכוס כסמל לדבר הזה. תוספות אומר שהמנהג מבוסס הגמרא בברכות, הגמרא מפורסמת, שהמוראים היו נכנסים לחתונות של הבחורים שלהם והורסים את החתונה. באמצע התזמורת כולם שותים, רוקדים, שמחים, באמצע הריקוד של השיעור מגיע המוראים והם מתחילים לשבור כוסות, והתזמורת בהלם, וכל החתונה כמעט נהרסת לשנייה, עד שהרב מתחיל שיר. השיר הוא שיר עצוב, ביילן דימיטני, ממש הרס חתונה. זהו שלא, הוא לא הרס, הפוך, אומרים שזו החתונה הכי גדולה שהייתה הכי עוצמתית. הוא פשוט שינה את האווירה מריקודים שהשתוללות ואיזושהי שמחה פראית כזאת, הוא שינה את הכל לריקוד של קרליבך, וריקוד של דוויקוד, וויילן דמיטנין, ובהתחלה זה היה שירה איטית, ששירו לאט לאט וויילן דמיטנין, ולא הבינו עד שזה היה שירי נשמה, ועד מתוך השירי נשמה של וויילן דמיטנין, ומתוך משמעות, ומתוך עומק, הגיעו לשירה עצומה. כך אומר תוספות, שזה המנהג לשבור את הכוס, להרצין, להעמיק, לתת הרבה משמעות, לשמחת הנישואים. אבל הגאונים נותנים טעם שלישי. למה שוברים את הכוס? כי מה שאמרו התשפץ, אחרוני הראשונים, מחזק כלל זה בידך, כל מה שיש לנו במתן תורה זה מיני, כל מה שיש לנו במנהגי החתונה זה מיני קבלת תורה. זה בעצם שחזור של מעמד הר סיני. עומדים מתחת לחופה עם הקולות והברקים ב... בסוף עשי שבירת הלוחות, שבירת הכוס זה מעין הזרה, שהדבר הזה שביר, וזה לא פשוט. הרי בכלל, בכל החתונות, בשבע ברכות, לאורך כל השבוע, מעציבים את החתן. כתוב שמוליכים את החתן, אבא מפה, אבא מפה, באמת זה לא מליצה שלא יפח, כי זה לא פשוט, הוא נכנס פה למחויבות. הוא נכנס פה לקשר שקיימה, שכמעט קתולי להבדיל, אי אפשר לצאת מזה, וזה קשה, רוצה להפחיד אתכם,
אבל זה, או, זה היה פשט של הנישואין, וגם כל השבע ברכות, זה אמור להיות שמח, תשמע אחד אחרי השני, דרך כלל רווקים, הם נותנים דברי תורה, להגיד כמה שזה קשה, וגם נישואין, להגיד כמה שזה לא פשוט, וכמה שאתה לא מבין למה אתה נכנס, זה מאוחר מדי, אז אומרים לו דברי תורה, על מנת שיבין שגם יהיו קשיים הם מובנים, וגם שזה שברירי, בלי עבודה, אם זה בלי צניעות, ככה הרב שכטר העריך בנקודה הזאת של הלוחות הראשונות, ניתנו באווירה של פרסיה, הארגונה, לפעמים צריך את הפרסיה, אבל זה הביא בסוף שזה לא החזיק מעמד, היו צריכים לוחות שניות, בצינה, בלי הקולות וברקים, וזה מה שכתוב בגאונים, לכן שוברים את הכוס, על מנת להראות ששמחת הנישואין זה צריך להיות שמחה צנועה, שהיחסים בין איש לאישה הם צריכים להיות דברים שצניעות יפה להן, ולא רק צניעות של בניגוד לפריצות, אלא צניעות בעומק של הדבר, הכוונה צניעות שמבינים שיש פה משהו פנימי, משהו עוצמתי ומשהו שברירי, וכך אומרים הגאונים, זה לא איזשהו פשט של איזשהו דרשה לשבע ברכות, כך אומרים הגאונים שזה המנהג לשבור את הכוס זכר למתן תורה שהלוחות נשברו. אז יש שלושת האפשרויות למה שוברים את הכוס. אבל עצם המעמד של החופה, שיש חופה ויש כתובה, ודיברנו על הכתובה הרבה פעמים, שקלה בלי כתובה אסורה לבעלה כנידה, ולא מובן. שהחילונים מאוד לא אוהבים את הכתובה, יש להם כתובה חילופית, יש הרבה יותר אהבה, הרבה יותר חופשיות. מה זה הקביעה שלנו? הכתובה שלנו? אנחנו מתחייבים, וכסף, התחייבויות, עד כדי כך שיש בחורים שמבקשים, אל תקראו בכל את הסכום של הכתובה. עכשיו למה זה, הם טועים, אין סיבה שלא לקרוא בכל פעם, היו בנות עניות, שכתובתן קטנה אז לא נעים לכתוב שזה ענייה, זאת השירה, אז הצניעו את זה. אבל היום הכתובה בין כה, אם היא רוצה להתגרש חלילה, אז היא יכולה להגיד תוסיפו כמה אפסים בסכום. אם הוא רוצה לגרש, אז היא יכולה, לא, אם הוא רוצה לגרש והיא לא רוצה, אז היא יכולה לתבוע תוסיפו כמה אפסים. ואם היא רוצה לגרש והוא לא רוצה, אז היא בין כה תוותר על הכתובה. אז מה זה הכתובה היום? זה בעצם מחויבות. אז למה זה כל כך מרכזי? כי בלי המחויבות, אהבה בלי כתובה זו זנות. זה לא האמירה שלי, זה מה שחזל אמרו. שאם אדם בא על אשתו בלי כתובה, זה בעילת זנות. לכן אם מאבדים את הכתובה, זוג נשוי, הם אסורים אחד על השני. אלא אם כן יש העתק ברבנות, הם צריכים גם לדאוג שיש להם העתק לעצמם, כי קלה. בלי כתובה אסורה כנידה, וזה מעשה זנות. מה הקשר? הרי יש אהבה והם נשואים, אז מה, אז אין כתובה. הכתובה זה דברים פשוטים, הכתובה זה המרכז של כל הנישואים. הם נמצאים בשיא האהבה, בשיא הרצון, והם מסתכלים אחד על השני, ומה באים הטקס הנישואים? מקיים אותם, אומרים כתובה, כסף, מחויבות, כי בלי זה האהבה היא שברירית. ואותו דבר מתן תורה ממש, וזה היסוד של מתן תורה, שעם זה נוכל להיכנס לדברים שאנחנו רוצים להגיד עכשיו. מתן תורה היה מעמד דומה, שהם היו בגיטרות, שירה, ריקודים, דבקות, שמחה עצומה, קרבת אלוקים, והם שרים ורוקדים. פתאום ונעשה ונשמע מעומק הלב, זה מה שהם רוצים, עם הזדהות מוחלטת, עם דבר השם. פתאום העננים זזים והם שומעים שאם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו, אתם רואים את העננים האלה, פה תהיה כבורתכם. מסתכלים למעלה, אומרים מה זה ישיבה תיכונית, מה זה הקפיאה הזאת? מה, הרסתי את הכל, עד עכשיו רציתי. עכשיו, בסדר, זורקים את הגיטרה, אומרים, זה מה שאתה אומר, אין ברירה, אני אעשה את זה ואני אעשה את זה ככפאו שד, בלי רצון.
כי כפרו הר כגיגית. זה לא היה כך. הדבר הזה שפה תהיה קבורתכם, זה לא כאילו, זה את עוצמת הנעשה ונשמעת, הדבקות, ההזדהות, עוד יותר. הם ראו שזה, זה המהר"ל הידוע, שזה הם, והכפייה זה אומר, זה מחויב המציאות, הם אחד, וכמו שזוג נשוי, מחויבים אחד לשני, וזה טוב, וזה מכריח אותם, והאהבה הזאת היא לא אהבה שברירית, אהבה שהיום כן, מחר נראה, ואולי, ולא 100%, ואני לא בטוח שאני קובע, חברותא בסדר ערב, כי אני לא רוצה להיות מחויב, ואני לא, ויש לי סט של חברים, ויש לי חיים כפולים, ואני לא התנתקתי, ואני לא מסור, ואני לא התחייבתי, כי יכול להיות שכן, אני כן, מלא אהבה, ואני מאוד קשור, אבל עוד לא מחויב, אז אין קבלת תורה, ולכן בכל זוג נשוי, קופים הר כגיגית, עם כתובה, עם מחויבות, ממש כמו מתן תורה, כי הקשר בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, זה קשר מחויב המציאות, זה לא קשר בחירי, זה לא שיש אפשרות לבחור, כי זה בחרת בחיים, כמו שיש אפשרות להתאבד, אז כך אדם יכול לבחור במוות, התורה לא יכולה להיות יותר דברים הכי ברורים, בחרת בחיים. אבל יחד עם הדימוי העצוב הזה במשהו, שמתן תורה זה משהו כפייתי, ומתן תורה זה הכרח המציאות, ומתן תורה זה משהו לא בחירי, יחד עם זה יש את האהבה, הדבקות, ממש כמו שמחת הנישואין, שהקדוש ברוך הוא הטביע בתוך המחויבות, וביחד עם המחויבות, אהבה גדולה, שמחה גדולה, חיבור, משיכה, כל הדבר הזה, כך, ממש, צריך להיות הקשר לקרבת אלוקים, לי טוב, ורצון ומשיכה לקרבה, ורצון להיות אחד, ורצון אז, ושל דבקות של ישראל, קודש הבריך ובוריית אחדו, כך זה המתן תורה, הרב שכטר מוסיף את הדברים שבתפילות שבת, בדרך כלל תפילות יום טוב, הכל אחיד, קדש ישראל והזמנים, לעומת תפילות שבת, ששם התפילות הן תפילות שאתה קידשת, שזה קידושים, וכולי אלמה בשבת ניתנה תורה, נחלקו עם זה בוו או בזיים, אבל לכולי אלמה, יום שבת זה יום הנישואין שלנו. שכטר אומר, כמו שיום הנישואין חוגגים ומראים לכולם את הוידאו ונזכרים, כך בתפילות שבת מדברים על הקידושין, אחרי זה ביום שבת על הישמח משה מנת חלקו, כעבד נאמן בכל המציאות שמתן תורה, שזה מרכזי לתפילות שבת, אחרי זה לייחוד, לנישואין, הביאני המלך חדריו, חדר המיטות, לדבקות, לאהבה גדולה, שזה שמחת, שזה שעת רבה דרבה, שמחת הסעודה שלישית, שזה קבלת תורה, שכל שבת זה בעצם יום הנישואין, שכל יום שבת זה בעצם שחזור שמתן תורה, שמתן תורה, שכל נישואין זה מיני מתן תורה, וזה לא איזשהו דימוי חיצוני, אלא הסתכלות חדשה ועמוקה עם הרבה משמעות בקשר שלנו לקבלת תורה, ישראל קודש הבריך ובוריית אחד הוא ממש בעל כאשתו, שיטת הרעבד, שזה אפילו זה לא עד פסול, זה לא עד בכלל, נגיד פלגין הדיבורה, לא נגיד העדות שבטלה מקצת הבטלה כולה, זה מציאות אחת של בעל כגופו, שישראל קודש הבריך ובוריית אחד הוא. מתוך זה אנחנו מגיעים לעשרת הדיברות. עשרת הדיברות גם נאמר על זה, שזה כל הדיברות נאמרו בדיבור אחד. יש לכם שם משמואל, שכדאי שנאמר את זה בפנים, בצד השני, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה. מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא עשרת הדיברות בדיבור אחד.
כמו זכור ושמור, כמו לא תתאווה ולא תחמוד, כך הכל בדיבור אחד. מה הכוונה בדיבור אחד נאמרו? מה שאין הפה יכול לדבר, מה שאין האוזן יכול לשמוע, ברב שמואל אליהו דברים פשוטים, שהאוזן יכול לשמוע, כי זה לא שמיעת האוזן, שמיעת הלב, והלב יכול לקלוט דברים מורכבים. מה הכוונה דברים מורכבים? בוא נראה את השם משמואל. פירש רשי, אמר הקדוש ברוך הוא עשרת הדיברות בדיבור אחד. מה תלמוד לומר? אנוכי, לא יהיה לך? חזר ופירש. קודם כל הוא דיבר את כל הדברים האלה. אומר השם משמואל, ונראה מה שאמר תחילה, כל הדיברות בדיבור אחד, לא הבינו ישראל כלל. מה צריך לחזור ולומר כל דיבור ודיבור בפני עצמו? ועוד אמרו בשס, זכור ושמור בדיבור אחד, שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכול לשמוע. אם מכל שכן לשמוע כל עשרת הדיברות, מה המשמעות שכל הדברים האלה? הרב סולובייצ'יק פירש, שיש לנו עשרת הדיברות, דיברות בין אדם לחברו ודיברות מה? בין אדם למקום. והם בדיבור אחד נאמרו, שלא לחשוב שיש מציאות ויש קיום לאדם שהוא בין אדם לחברו חזק, אבל לא בין אדם למקום. כי אמרתי רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אם אין בין אדם למקום, אז בין אדם לחברו לא יחזיק מעמד. זה כל הדברים. יש שמשמואל אומר פשט אחר. אומר שורש הנשמה טרם באה בהתחלקות החושים. אצל הנשמה זה עולם הרבה יותר פנימי מעולם הדיבור, עולם המעשה, עולם השמיעה, לפני כל החושים. אולי בחינת יחידה, קבלת תועלת ממאמר זה הכללי. עדי כן נעשו גם שאר כל חלקי הנפש מזוכחים ורואים לקבל הדיברות. וזה לימוד לכל איש התרות בעניינים שונים. אשר בלתי אפשר לו ליישב דעתו וללמוד. אל ישגיח על זה. אלא יתחיל ללמוד אף אגב דולי אדם מה כאמר. אדם לומד והעיון כבד עליו. הוא לא רואה שכל יום הוא זז. אומר השם משמואל, תיישב את דעתך, אל תשכיח, תתחיל ללמוד. למרות שאתה לא יודע מה בדיוק. יפ אגב דיור לא ידע, הנשמה קולטת. ובשביל זה לאט לאט נמשכו גם יתר חלקי נפשו לתורה. עד שיפנה דעתו, יבין מה שהוא לומד, אבל לא ימתין עד שיפנה דעתו. הוא בכלל, אל תאמר לי, כשאפנה, אשנה. עכשיו אני עוד לא מוכן לעיון. יבוא הזמן. הזמן הזה לא יבוא, אם לא נתחיל עכשיו. והוא יגרוס, אף אגב לא ידע מה כאמר. כמו שאמרו, אין הפירוש שגם סוף הדבר שלא ידע מה כאמר. על ידי זה בא אחר כך לידיעה, ואז זה ודאי מה שאמרו זל, ליגמר איניש ועדר ליסבר. קודם כל התורה כולה באופן כללי. פעם מכון הוראה איזשהו שיעור שמאוד אהבתי את זה, שמישהו לימד שכשאתה מלמד כיתה, נגיד אתה רוצה ללמד מסכת סוכה, אז תראה להם קודם לכיתה, תן להם לקחת מסכת סוכה ולדפדף קודם פרק א', פרק ב', פרק ג', ושכל אחד יכתוב מה בערך, באופן כללי, פרק א' זה על מבנה הסוכה, פרק ב' זה ישיבת הסוכה, פרק ג' זה ד' מינים, פרק ד' פרק ה' עם המקדש וכולי, שהם יעשו את זה לבד, אחרי זה כל פרק, כלומר תעשה את תורתך כללים, ואז התלמיד אומר למדתי כל מסכת סוכה, אני יודע חמשת הפרקים, התורה היא כללים, זה לא איזשהו משנה שהוא תקוע, והוא רואה פרק, וכל פרק בפני עצמו הוא מבין מה המבנה, שהתחלת הפרק מדבר ככה, זה נקרא לעולם יעשה תורתו כללים, שישיג את התמונה הרחבה, ומתוך זה את הפרטים. אומר השם משמואל, זה בדיוק מה שהיה בעשרת הדיברות, בצורה שונה. קודם נשמתית, לקלוט את כל התורה, לדעת למה אתה שייך, לאיפה אתה מחובר, ולדעת קודם, שאתה שייך לכל התורה כולה, והתורה קולטת, ולמרות שאתה לא מבין כל דבר, תקפוץ למים, אחר כך הפרטים יושלמו. אנחנו רוצים בישיבה, עוד כמה דיברים עם הרב דרור, הרב ברלי, עוד כמה רמים, לעשות כמה תקנות,
תקנה אחת זה הנושא של אלוני שבת. אלוני שבת, מתוך דיבורים עם רבנים, אני מזדהה עם הדברים שלהם, שתקנה גדולה, ולא בצורה קיצונית, אבל זה לא קיצוני, יש נכון, שאלוני שבת לא נכנסים לבית מדרש. ייכנסו למטה לחדר אוכל, תביא את זה לחדרים, מה שאתם רוצים, לא לבית מדרש. מי שמביא לבית מדרש, עכשיו זה יפתור בעיה בדיני ממונות. לפעמים אני רוצה להביא מה, לילדים שלי את העולם קטן, אני עובר פה ואני רוצה לקחת. אבל, אני לא יודע אם זה שייך לך או לא. אז תלוי, אם שמת את זה בתא, מעכשיו והלאה, פתרנו את הבעיה של דיני ממונות, כל מה שבית מדרש, לא שייך לכם. זה נגד תקנת ציבור, גם מבקשים, ואומרים, תקנת ציבור, לא להכניס לבית מדרש. אם הכנסתם, זה הפקר. כל אחד יכול לקחת, לשים בגניזה, או לקחת עצמו לחדר. כי אלוני שבת, עם כל הדברים היפים שיש בהם, זה לא עמילות, זה רדוד, זה קל, זה יותר מדי. הרב דרור דיבר על זה הרבה, יותר מדי שטחי, וגם ביזיון לתפילה, וגם במקום שאדם יעמול על רש"י, רמב"ן, ספורנו, לחזור על הש"ס, לגדול בתורה ממש. זה תקנה ראשונית, שהיא תקנה פשוטה, לא מכניסים את אלוני שבת בתוך הבית מדרש, הם יהיו למטה, מלמטה אפשר לקחת לחדרים, איפה שאתם רוצים, אבל לא לתוך הבית מדרש. ונסביר את הדברים יותר לעומק בהמשך. עוד תקנה גדולה, התקנה השנייה זה לא יהיה חור, התקנה הראשונה זה תקנה שקיבלנו על עצמנו בלי נד. התקנה השנייה זה לא חובה, אבל זה המלצה רצינית, שלא נכנסים עם הפלאפונים לבית מדרש. אם נכנסים מחבים לגמרי, לגמרי מחובים. ועדיף להפקיד איזשהו מתקן שננסה לעשות בחוץ. כי בזה אדם מבטא שאני מתנתק, אני נכנס לעולם של קודש, אני נכנס למשהו מרומם יותר, אני לא קשור, אני נותן גט לאשתו וחבל קשור, אז הנה נותן לך את הגט, אבל רק שיהיה לי שוחות, אפשרות לחזור בי, זה לא קריטות, אנחנו בעד התנתקות, אדם שמתנתק. התקנה השנייה זה לא חובה, זה המלצה שהיינו רוצים שתאמצו בכל הכוח, על מנת שבית מדרש יהיה, פעם היה לנו שלט, זוכרים את השלט לפני זמנכם, אין קליטה בבית מדרש. פשוט זה לא קולט, יש אזורים שיודעים בכנסת, הם גם הם יודעים לסדר את זה שאין קליטה, שהפלאפון פשוט לא עובד. אצלנו אין קליטה בתוך הבית מדרש. יש יוצאים מן הכלל, לא, לכן זה לא חובה, אבל זה המלצה שהיינו רוצים להכניס לבית מדרש. ההמלצה שלישית לבית מדרש זה דירשו. כמה שיותר דירשו. מה זה דירשו? דירשו זה לימוד הלכה מעמיק אחרי התפילה כל יום. לנו יש קבוצה אחרי הבית מדרש, רוצים שיהיו עוד כמה קבוצות, יכול להצטרף אלינו, תעשו עוד כמה קבוצות. המבחנים הם דברים ממש נחמדים. שוב השם רבבות אלפי ישראל. מה זה רבבות אלפי ישראל? רבבות, רבבה 10,000, רבבות 20,000, אלף אלפי זה 22, אין השכינה שורה פחות מ-22,000 איש. מעניין ששדרות שהיו קסאמים ירד מ-22,000 ל-18,000. כשחזרנו לעצמנו, שכינה שרתה, עכשיו יש מעל 22,000. מעניין שבערך עיר, עיירה, מקבלת מעמד של עיר כשהוא עובר את ה-22,000. כנראה מבוסס על הגמרא, הם טועים יותר, 24,000, אבל זה הכיוון. שוב השם רבבות אלפי ישראל. אז הגמרא אמרה את זה שאסור להחזיק כלב רע בתוך הבית. מה זה כלב רע? גם כלב שלא עושה כלום, גם אם הורדת את השיניים, והבעל הבית תמיד אומר את המילים המפורסמות, לא עושה כלום, לא עושה כלום. בינתיים, מה אישה אמרה?
כבר הבלד נעקר לו עלינו ממקומו, זה יכול להביא למצב שפיקוח נפש, ואיך הגמרא אמרה את זה ללשון הציורי שלה? חמוד, איך הגמרא אמרה את זה? שיכול להיות שיש עיירה, שיש 22 אלף איש, פחות אחד. ומי זה האחד הזה? אותו עובר שהיה צריך להיוולד. אבל גם הכלב שלך, שלא עושה כלום, שורדת את השיניים, רק נובח, והבעל הבית הולך באיזושהי התנשאות כזאת. לא עושה כלום, לא עושה כלום. לך הוא לא עושה כלום. אבל לי, לאישה, זה מפחיד, והיא נבעטת והבלד. לא עלינו נעקר במקומו ונמצא. חסרה השכינה בישראל. למה חסרה השכינה בישראל? כי היה 22, עם העובר הזה, היה 22 אלף. מה זה קשור לדירשו? כי דירשו לומדים כ-22, כרבבות ישראל. כל מקום לומדים. מצטרפים למשהו עוצמתי. הדירשו זה הלכה לעומק. וזה באמת הופך את ההלכה להיות רלוונטי ומסביר את המשנה הברורה. ואחרי הרבה בירורים, גם ציבור של עדות המזרח מאוד שייך לימוד משנה ברורה, לא הייתי אומר את זה מעצמי, אם לא שהרב מיכה, הרב דרור, שהם עדות המזרח, הם המליצו מאוד לימוד משנה ברורה, כי היה לו איזושהי ברכה, שבירורי הדברים, במיוחד עם הדירשו, שופך את זה לעמוק, מעניין, וגם עם זה שלושת ההמלצות שרצינו לחדש ולהוסיף בבית מדרשנו, מתוך שאדם מזדהה לגמרי עם הרצון שלו להיות עובד השם. וזה ניסינו לדבר קצת בסעודה שלישית ולהרחיב את הדברים על זה שהמבנה של עשרת הדיברות, שזה מתחיל עם מצוות אמוניות, אנוכי ולא יהיה לך, לא תעשה לך פסל, שזה הכל מצוות אמוניות, וממשיך עם מצוות שבדיבור, לא תישא השם השם לקח לשב, אחרי זה מגיע דברים מעשיים, זכור, שמירת שבת וכיבוד אב ואם, מצוות שבמעשה. אחרי זה במצוות בין אדם לחברו, זה מתחיל הפוך, מתחיל אם לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, דברים שמעשים, אחרי זה לא תנה ורחה את שקר, ואחרי זה הדיבר העשירי, זה מה? שיא השיאים של עשרת הדיברות, זה מה? לא תחמוד, לא תחמוד נראה לנו, אדם קטן שעובר ליד האוטו של השכן, ליד הבית של השכן, ליד אשתו של השכן, והוא חומד, אז הוא עובר בלא תתאווה, לא תחמוד, זה שיא השיאים של עשרת הדיברות. וגם מה המהות של האיסור של לא תחמוד. איך לא תחמוד? איך התורה יכולה להגיד לי לא לחמוד כשזה טבעי? מה יעשה הבן ולא יחטא? אני חומד, אני עובר ליד האוטו, אני רוצה את זה. אתה יכול להגיד לי לא לעשות שום דבר, אני דתי, לא עושה כלום. אתה יכול להגיד לי לא לגנוב, לא תרצח, לא תגנוב, מצוות מעשיות, אבל נגיד לי, לא לרצות, אני רוצה. איך התורה מצווה על לא תחמוד? מה זה בדיוק לא תחמוד? אנחנו כל הראשונים. יש ראשונים שאומרים שזה ניסוח אחר, שלא לגנוב. זה הראב"ד ותוספות, יש הבדל ביניהם. הם אומרים, אם שילמת, אז יש ראשון אחד שאומר, אם שילמת, גם אם גנבת. גם אם הכל היה לא רצוני, והוא רודף אחריך עם משטרות, בכל זאת, לא עבד תחמוד. זה רק אם לא שילמת בכלל. כמו ממש ניסוח אחר, לא לגנוב. אחרים אומרים, תלוי אם העסקה התבצעה, אבל זה שיטת הראב"ד ותוספות, שבעצם יש פה ניסוח אחר שגניבה. אז אנחנו מבינים, אולי, שלא תגנוב בעשרת הדיברות, זה מה? גניבת נפשות. ואילו לא תחמוד, זה לא לגנוב. והרמב״ם מבין אחרת. הרמב״ם, הדברים מפורסמים, אומר שלא תחמוד זה בעצם שיא שלא תתאווה, שיש איסור תורה להתאוות. אדם מצווה לא לרצות. לא לרצות, מהרמב״ם משמע, שאפילו לרצות זה האיסור. גם אם אתה לא מתכנן
איך בדיוק לקנות את הדבר. אתה פשוט, עצם זה שאתה עובר ליד הבית, ליד הבית, הרכב, האישה של השכן, איסור תורה, אם אתה אומר, ולוואי עליי, מה רע? ולוואי עליי, אני עשיתי משהו רע, אפילו לא תכננתי. הסמג אומר, שאתה רק עובר הלא תתאווה, אם בסופו של דבר עשה מעשה וקנה או גנב את החפץ. מחשבה לבד לא עובר. רוב הפוסקים אומרים שעוברים רק על מחשבה. יש אומרים שזה רק מחשבה, בן איש חי אומר רק על מחשבה, אם אתה חושב איך, איך לקנות את זה. אבל מהפשטות של ראשון של הרמב״ם, הרמב״ם אומר ש, שלא תתאווה, לא תתאווה, אני את הלשון של הרמב״ם פה, שלא תתאווה, זה גם אם אתה לא עושה תחפולות לקנות. עצם זה שאתה מתאווה, אין לי פה את הלשון שלו, אבל זה, זה, זה מה שהרמב״ם סובר. עכשיו השאלה היא, איך התורה מצווה, לפי הרמב״ם, זה מאוד קיצוני, לא תתאווה, לא לרצות, אני רוצה. איך אפשר להגיד לי מה אני רוצה? יכול להגיד לי לא לעשות. אומר אבן עזרא, שמי שחושב שאין עוון במחשבת הלב, ואין עליהם שכר ועונש, כי הרמב״ם אמר את זה, אבל הוא לא התכוון ש... הוא התכוון שהעיקר אצלנו בתורה זה המעשים. עם אדם שלא עלינו יש סקות ואמונה, אז מה אומרים לו תמיד? העיקר מה שאתה עושה, ואל תעזוב את המעשה. ובעיקר האמונות ודעות זה משני. הקדוש ברוך הוא רוצה מעשים. אז הרמב״ם מעריך בזה, אבל אבן עזרא הוא לא חולק. הוא אומר שהרבה פסוקים מראים כמה חשובה המחשבה וכמה חשובה הלב של האדם. מה שהרשמון אליהו מביא פה, כל עשרת הדיברות נאמרו ללב, וזה זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו. וכל עשרת הדיברות, אין האוזן יכולה לשמוע, כי זה משהו, דיבור ישיר ללב, ומשהו שנשמתי, וקליטה אחרת, לא קליטה חושית, ולא קליטה שכלית, וצריך הזדהות של מעשה ונשמע, שהיא קליטה, שינוי מהותי, מביא בשם אביו, שמר מרדכי אליהו, שכמו שעל כחונך תלך, היה שינוי גנטי בנחש, דיבור שהוא השתנה. עובדה, אם זה היה רק שקצצו לו את הרגליים, אז הילדים כן יהיה להם רגליים. אבל הנחש היה שינוי מהותי, כך מתן תורה זה שינוי מציאות, השתננו. הרבה נרתמים מצטט את רב ברון, שאומר על ה... שהיה אומר בשיחות במרכז, שכתוב שאילולי היו יומה כמה יוסי איקה בשוקה, אילולי מתן תורה, רשי שם מדגיש, ונתרוממתי, שאדם השתנה, שינוי במהות של הבן אדם, נתרוממתי, הכוונה שינוי באדם. השינוי הזה אומר אבן עזרא, והשאלה הגדולה, איך אפשר לצוות, מה לחשוב, מה לרצות? אומר אבן עזרא, זה לא קשה. כמו שאדם לא מתאווה, כשהוא רואה ציפור, הוא לא אומר, לוואי עליי שאני יכול לעוף. כי זה לא מעשי. אתה יודע שזה לא אתה. זה כאילו לא בא בחשבון, אתה לא מפנטז ומדמיין. ככה בן כפרי לא מדמיין, יורה בת מלך, הוא מבין שגם לא כדאי להתחיל איתה. זה לא יהיה. וזה לא שייך, אז נלד זה לא הוא, הוא לא מתאבל לזה. אוכלן פורט אומר שזה בעצם דיבור יותר ליראה, היראה, כי אבן עזרא אומר שלושה משלים, משל אחד זה כמו שאדם לא מתאבל, בן כפרי לא מתאבל לבת מלך, כמו שאדם לא מקנה בציפור, וכמו שאדם יודע שהוא לא יבוא על אמו, זה לא שייך, טבוק כזה, זה פשוט לא יהיה. אז כך, אדם צריך לראות לגבי הרכב של השכן, אני אברך, זה לא יהיה בקדנציה הזאת, זה לא בשבילי, מעין יראה. אבל הוא מביא את הדיבור של עקדת יצחק שמסביר את זה אחר,
שבאהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, אם אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא בכל לבבו, מה זה בכל לבבו? שזה שאיפותיו, זה מאווייו, זה רצונותיו, שם הוא נמצא, ולזה הוא שייך, לזה הוא קשור, אז ממילא הוא מלא, אין מחשבת העריות מתגברת בליבו של אדם, אלא בלב הפנוי מחוכמה. תלוי מה אתה ממלא, מה הרצונות שלך, למה אתה קשור, בעצם, וזה פשט בסיסי בעשרת הדיברות, בעצם השיא של קבלת תורה, זה להגיע ללא תתאווה כעובדה, אני לא מתאווה, זה קטן עליי, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך, אין לי שום דבר אחר שאני קשור אליו, אין לי שום דבר אחר שמניע אותי, קרבת אלוקים, ליבי חלל בקרבי, ליבי חלל בקרבי, הכוונה אין משהו אחר חוץ מהמנוע הרוחני והרצון לטוב, תאוות אישה, תאוות מון, זה כל כך קטן, כל כך לא מעניין, כל כך מוריד, שברור שלא תתאווה, אני רוצה את זה, לזה אני קשור, הלב נמצא במקום אחר, ותכלית כל התורה, כל עשרת הדיברות, זה להגיע לשיא, שלא תתאווה, שזה שינוי פנימי של האדם, שמה הוא רוצה, איפה הוא נמצא, מה הוא חושב, מה מעניין אותו, וזה ההתנתקות שדיברנו מקודם, וזה הרדידות, שהוא מטפס למשהו הרבה יותר גבוה, ומשהו הרבה יותר עוצמתי שמניע אותו, והכנו הרבה שם משמואל, חבל שלא נוכל ללמוד אותם. את האלשיך שדיברנו בשבת, אולי שם משמואל אחד, שזה שעה שעברה כבר אמרנו שזה השם משמואל של הישיבה, אז אי אפשר לא ללמוד את זה. אז רק את זה וזה, אנחנו נגמור תוך דקות ספורות, דקה אחת או שניים. רק האלשיך, לך אל העם, וקידשתם היום ומחר וחיפשו סמלותם. למה אני חוזר על האלשיך אם כבר אמרנו את זה בשבת? שני דברים, א', שיעור ב', לא שמע. שנית, למדנו מרבותינו שיש עניין לחזור המון פעמים, ולעשות כמה דברים שהם נכסי צאן ברזל. למרות שיגידו כבר שמענו וכבר אתה חוזר על עצמך, שיהיו דברים שהם נכסים שקנינו אותם, שהם דברים שהוא היה אומר, הוא היה אומר, לא אני אישית, ישיבת שדרות הייתה אומרת, שמיים, לך אל העם, לך אל העם, אומר האלשיך, אל תחכה שיבוא אליך, צא לעם, לך רד, אתה רוצה ללמוד חברותא עם הקדוש ברוך הוא? הוא לא מעוניין, אם למטה יש עגל, לך רד, קבלת תורה, תצא, לך אל העם, כי הם לא יבוא אליך, וקידשתם היום ומחר, וחיפשו סמלותם. חיפשו סמנותם, זה הכנה חיצונית בקבלת תורה. קידשתם, זה הקבלה הפנימית, שהקבלה הפנימית, שהשינוי הלבבי, זה צריך להקדים, וקבלת תורה דורשת שינוי פנימי, וקידשתם. קשה כנראה כשיש פלאפון צמוד, קשה להיכנס לאווירה שקידשתם, קידשתם היום ומחר, זה ההכנה לקבלת תורה. ויש עוד הכנה לקבלת תורה, וזה הפסוק המפורסם, בחודש השלישי, לצאת, וזה אני מסיים, בחודש השלישי לצאת פני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני, אחרי זה מה כתוב בפסוק הבא, וישאו מרפידים, אז לזה יש אור החיים, שזה דבר שתלמדו לבד, אור החיים מאוד מפורסם, שהוא מנתח את הפסוק, למה כתוב? הרי כולם מתקשים באותו דבר. כתוב ביום הזה באו מדבר סיני, הנה הגענו. למה אתה חוזר אחורה? ויסעו מרפידים. זה אומר השם משמואל. ממש לרגע נקרא את זה בפנים. היה צריך לומר ביום הזה נסעו מרפידים, אחרי זה באו מדבר סיני. מה זה ביום הזה באו מדבר סיני? אחרי זה ויסעו מרפידים. אז הוא אומר כאן, רמז עצה לאדם, כמו שישראל ברפידים, היה להם משבר, רפו ידיהם מן התורה,
והייתה חסרה להם התחזקות, ולא היה אפשר להם להחזיק עצמם, אלא בזה שהם ביום הזה באו מדבר סיני, הם שמו את עצמם במקום אחר, ציירו בעצמם שעומדים לפני הר סיני. על ידי זה באמת נעשו כאילו עומדים לפני הר סיני, כי במקום שדעתו של האדם שם, הרי הוא כאילו שם בפועל. כמו שאמר, עניין זה החזיק בידם להחליף כוח, לישא מרפיון ידיים. אין להם כוח לנצוע ברפידים, אלא אם כן בראש, ביום הזה באו מדבר סיני. אם אדם מגביה רוחו, ואם אדם שם את עצמו במקום אחר, לדעת למה הוא שייך, לדעת לשמוע את כל התורה בכללותה, כל הדברים האלה, לדעת לרומם את עצמו למשהו אחר, לנתק את עצמו, להגביה את עצמו, לא להגיד איפה אני ואיפה זה, להוציא את עצמו, לנתק את עצמו, לזרוק את הפלאפון בצד, להיכנס למקום חדש, למקום עוצמתי, ולדעת שהוא שייך לזה, ואז כל הקטנויות וכל החמדות וכל הלא תתאווים למיניהם, הם פשוט לא קיימים, ואז הוא יוצא מהבית מדרש צורה עוצמתית במקום אחר. ביום הזה באו מדבר סיני, ממילא יש לו כוח לב היישום מרפידים, וזה מה שהשם ישמואל אומר, וזה דברים נכסי צאן ברזל של ספרות החסידות. הוא אומר שההיצה זה לא לטפל ביצרי הרע למיניהם, אלא להגביע את ליבו בדרכי השם, וממילא באופן טבעי כל היצרי הרע נמסים מאליהם, בעזרת השם.